זון חמש עולים רוי פולופי ותומר רשף. שלוש, מתכוננים, ניצן רייזן ואורן סולומון. מזרן שתיים, מתכוננים, אליה וקנין, מייקי סימא. מזרן אחד, מתכוננות, קרין אברמוב, סתיו פישבון. מזרן מספר ארבע עולים, רועי גורדי, כניר וזיילוב. עולים במזרן שש, עמית אדם, סליחה, מנצח בין עמית אדם ועמית סער, עכשיו להגיע למזכירות. עולים במזרן מספר שש.